שלום לכל נהג באלבי על קו ההפרדה. על כף כפי משוק הקרמל היא מחזיקה שקית מניילון ריקה. מלכה, כולם קוראים לה משוגעת ולא אכפת לה, היא פוסעת כמו מלכה. בתצוגת אופנה מגרוזיה עושה שלום לכל נהג באלנבי על קו ההפרדה. תמיד מזכיר לה איך הם היו נוסעים באוטו והוא היה עוצר הכל. אומר לה את מלכה, לוחש לה את הכי יפה.